שלום, ערב טוב, אני מפריעה? מדצמבר לא שילמתם ועד בית. מה יהיה? אני פשוט כבר דיברתי על זה עם יעל. היא בבית? האמת שלא כל כך. עובדת? מתי תהיה? אני מבקשת, אני דיברתי איתה פשוט והבטיחה לי, כי אני צריכה לשלם לגנן ולגז ול... אני אדאג לזה. אתה? גבר, שלא ישבר לך הצוואר. לא, זאת חברה שלי. זה יעל, נכון? כן. איזו תמונה יפה שלה שמו לנו פה. היא בבית? כל הכבוד, רציתי להגיד לה בעצמי. היא לא פה עכשיו. חבל. כבר כמה ימים שלא ראיתי אותה פה. כן, היא כבר לא גרה כאן יותר. טוב. אז אתה תזכור להעביר אליי את הצ'קים. בסדר? הגדול התא הקולי של יעל, אפשר להשאיר רק הודעות שמחות ו...
באתי לקחת כל הדברים. התקשרת אליי? וואו. ראית את זה? וואו. רואים את זה ממש טוב. תורף. שיער בתמונה ארוך. כן, צילמתי את זה לפני כמה חודשים. שדיינו יחד, היה לי שיער יותר ארוך. זה גם שלי. אה, נכון, זה בא עם הצלחות. די. טוב, זהו. מה? מה אתה מסתכל? עלייך. מה אתה רואה? אותך. אותי? אותך, אני רואה אותך. אתה יודע מה חבל? אפשר לתלו את הפוסטר הזה לפני כמה חודשים. אני אומר עכשיו, את מסתובבת ומראה לי את הגב.